רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להאזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי מפעילת הרכבות הלאומית, החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים, השיקה בתקופה 11-12 ביוני, עד 5-6 בספטמבר 2021, את מערך נסיעות הקיץ, רכבות השמש. לרשות התיירים עומדות 40 רכבות המספקות מדי יום נסיעות ישירות מרחבי המדינה לתחנות הרכבת שבים השחור ובדלתא תדנובה, בדרום מזרח רומניה. 38 רכבות ישירות, 19 הלוך ו-19 חזור, ושלוחותיהן, המתחילות מהערים העיקריות, נוסעות אל או יוצאות מרצועת החוף של רומניה בים השחור. 18 רכבות, 9 הלוך ו-9 חזור, נוסעות אל או יוצאות ממנגליה, בדרום רצועת החוף. 32 רכבות, 16 הלוך ו-16 חזור, יחברו בין עיר הבירה לרצועת החוף, מתחנות בוקרסט צפון, בוקרסט בנאסה ובוקרסט אובור. עבור נסיעה לדלתא הדנובה, החל מ-12 ביוני 2021, הרכבות יספקו חיבור ישיר מדי יום בין תחנת בוקרסט צפון לתחנת העיר טולצ'ה וחזור. בנוסף, בכל יום, ארבע רכבות, שתיים הלוך ושתיים חזור, ימשיכו לפעול בין מג'ידיה לטולצ'ה. חברת הרכבות הרומנית, החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים, מעמידה לרשות התארים את רכבות הנוער. עבור הקו סיביו שבמרכז רומניה למנגליה וחזור, אשר יכללו גם קרון שינה. עבור התארים מברשוב, מרכז רומניה, החיבור לקונסטנצה יסופק על ידי ארבע זוגות רכבות ישירות. ביניהן נמנית גם הרכבת הבין-אזורית החדשה עם תנאי רכבת בין-עירונית, אינטר תומיס אקספרס. ארבעת הרכבות הבין-אזוריות המהירות, הנעות ללא עצירות ביניים בין בוקרסט צפון לקונסטנצה, מגיעות ליעד תוך שעתיים בלבד. משך הנסיעה ברכבות הבין-אזוריות האחרות בקו בוקרסט קונסטנצה הוא שעתיים ועשרים דקות בממוצע. כל הרכבות הבין-אזוריות הפועלות בקיץ, מאובזרות בשקעים להטענת סוללות המחשב הנייד או המכשיר הנייד, ומתקני מיזוג אוויר. מרבית הקרונות עברו עבודות חידוש ב-2020 או 2021. הרכבות לטווח ארוך כוללות קרונות שינה עם תאים של שתי מיטות וקרונות שינה עם תאים של ארבע עד שש מיטות. לאנשים בעלי מוגבלויות תנועה ישנה אפשרות לנסוע ביתר קלות ברכבת אל ומרצועת החוף ויקבלו מטעם החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים שירותי סיוע ללא תשלום, כגון הזמנת מושבים מיוחדים, ליווי במתחם תחנת הרכבת, סיוע בעלייה ובירידה מהרכבת וסיוע ברכבת. על מנת לקבל שירות זה, על הנוסעים להגיש 48 שעות לפני הנסיעה, טופס שזמין באינטרנט ובדוכני הכרטיסים, עבור רכבות עם יציאות והגהות לתחנות הרכבת הגדולות. כל הפרטים זמינים באתר www.cfr/co. אם נרכש כרטיס הלוך חזור, הנוסע ייהנה מ-10% הנחה. בנוסף, עבור רכישת כרטיסים מראש, ההנחה היא עד ל-10% מתעריף הנסיעה. החברה הלאומית של רומניה לרכבות נוסעים ממליצה על רכישת כרטיסי הרכבת באינטרנט. הכרטיס ניתן לרכישה 20 יום מראש.